אנחנו מודים ללוחמים האמיצים המתוקים של הצנחנים. היום חולקו כמובן מעל 40 חבילות פה בגזרת של חברון. כמה חבילות אתה חילקת להם ללוחמי צה"ל? Yes. Why not? We're proud of it. Why not? Ah, that's illegal to give treats to the soldiers. And what you're doing here is legal, right? נדב, שאתה היית בשירות הצבאי שלך, האם נהנית לקבל חבילות שמודים לך על כך שאתה שומר על חיים של יהודים? אתה רק גינית חלוקה של ממתקים ומשקאות קרים באמצע קיץ חם ללוחמי צה"ל. אתה צחקת על התופעה הזאת. האם אתה לוקח את מה שאתה אמרת חזרה או לא? לא,